קודם כל, מבחינה אישית, כמו שארנון אמר, התחום של מתקני גז טבעי, ותכף נתמקד בדיוק מה זה מתקני גז טבעי, היה הרבה זמן לא מוסדר, אז אנחנו עשינו קפיצת מדרגה מאוד גדולה בהסדרה. לא הכל סגור כמו שתראו היום, אבל אנחנו כן יוצאים לדרך, וזה אחרי הרבה זמן, אז קודם כל בשורה די גדולה, ואנחנו שמחים מאוד. אז המטרה של ההרצאה היום זה בעצם להסביר מה הרגולציה שקבענו, למה קבענו אותה, ומה חסר לנו עדיין כדי שיהיה שלם, כי באמת כשכבר התחלנו לעבוד, אז אנחנו ככה צריכים לפתור אותם תוך כדי. אז בוא נתחיל. כשאנחנו אומרים רגולציה, בכלל למתקנים ליצרנים, למה אנחנו מתכוונים? זאת אומרת, מה אנחנו צריכים להסדיר ומה עשינו פה? כל כך צריכים להגדיר מה מותר ומה אסור לשחקנים שונים במשק החשמל. אנחנו צריכים להסדיר איך מתקן מתחבר, זאת אומרת, מה התהליך מהרגע שחשבתם על רעיון או פניתם כדי להתחבר עד הרגע שאתם מחוברים. איך אתם פועלים ביום יום, זאת אומרת, למי מגישים תוכניות, מה צריכים להגיד, כל הדברים האלה. ובסופו של דבר גם כמה כסף מקבלים מהפרויקט הזה, כי זה בסופו של דבר הסיבה שעושים את הפרויקטים, לחסוך או להרוויח כסף. אז בואו נראה. קודם כל, כשאנחנו מדברים על מתקני גז קטנים, למה אנחנו מתכוונים, אז יש לנו בעצם, החלוקה ברגולציה נעשית לפי מתח החיבור. חיבור לרשת חלוקת החשמל מתח נמוך ומתח גבוה, עד 16 מגוואט. זה מה שאנחנו נתמקד בו בהרצאה היום. יש עולם שלם של מתקנים שהם גם משמשים לצריכה עצמית, גם יכולים להיות קוגנרציה, שהם גדולים יותר, זה מתקנים ברשת ההולכה. אני רק אגיד במילה עליהם, שהייתה הסדרה והייתה מכסה של 1,000 מגוואט של מתקנים, של מתקני קוגנרציה, המכסה הזאת נתפסה, ואנחנו פרסמנו לשימוע הסדרה למתקנים במתח עליון, שגם מתקני קוגנרציה יוכלו להשתלב בה, לא מזמן, בחודש או חודשיים האחרונים, ואנחנו צריכים לסגור אותה לכדי החלטה, וגם שמה נוכל להמשיך ולהגדיל מעל המכסה שקבענו של 1,000 לעוד מתקנים. לא נתמקד בהסדרה הזאת כרגע, כי אני חושב שמה שמעניין בעיקר זה המתקנים הקטנים, אבל מי שמתעניין במתקנים גדולים יותר, אז חשוב להכיר גם את הרגולציה הזאת, ונעבור באמת לשקף הבא. אז אני רק אגיד קודם כל שהמצגת הזאת תהיה באתר שלנו, ובכל אחד מפה יש לכם בעצם לינק לאותו מקום, אז יהיה לכם מי שככה חדש בתוך ורוצה להכיר את הרגולציה, זה שקף טוב, כי הוא יוכל בעצם לראות במקום אחד את כל מה שמרוכז למתקני גז קטנים, ולא רק קטנים, זאת אומרת, מתקני קוגנרציה. אז בעצם מה מרכיב את הרגולציה של מתקני הגז הקטנים? זה מורכב מנגיד 6 חלקים, נעבור עליהם בזריזות ונראה מה כל אחד מהם מסדיר. אז הראשון כמובן זה חוק משק החשמל, שקובע, והוא שונה בעקבות הרפורמה שהייתה, בעצם להגדרה של צרכן חצר. ההגדרה של הדבר הזה זה חשוב, תכף נראה את זה למה זה חשוב ברגולציה, אבל היא מסדירה מהו צרכן חצר, והיא גם מסדירה את החובה, או במקרה הזה אי החובה, ברישיון ייצור ורישיון הספקה. זאת אומרת שמה שהחוק קובע לאחר הרפורמה, מתקנים שמתחברים לרשת החלוקה עד 16 מגוואט, לא מחויבים ברישיון ייצור ולא מחויבים ברישיון הספקה. אם אתם מחלקים חשמל לצרכן חצר, אתם גם לא מחויבים ברישיון חלוקה. זאת אומרת, שמתקן שמספק חשמל לצרכן חצר, לא מחויב ברישוי. בסדר? זה משהו שהשתנה בעקבות החקיקה, אז זה חשוב להכיר. הדבר השני זה תקנות משק החשמל קוגנרציה, פשוט השם של הכנס זה קוגנרציה, אז חשוב רק לשים את זה רגע בצד, כי זה קצת מה שמפריד את העולם הישן מעולם חדש יותר. תקנות קוגנרציה הגדירו מהו מתקן קוגנרציה על פי הנצילות שלו. זה השתנה במשך השנים בכל מיני פרמטרים, אבל בגדול אמרו, מתקן שיש לו נצילות חשמלית וטרמית כלשהי, ייקרא מתקן קוגנרציה, ולמתקנים האלה ניתנו הטבות. עכשיו, הרגולציה, כמו שאנחנו תופסים את היום, גם למתקנים הקטנים וגם למתקנים הגדולים, לא עושה את הדיפרנציאציה על פי הנצילות, מתוך התפיסה שרוב התועלת שיש בנצילות גבוהה כבר מופנמת בתוך העסקה בין היצרן לצרכן, ולכן אנחנו לא רואים הרבה צורך להתערב. אני קצת עושה על זה כוכבית למתקנים הגדולים, אבל בואו לא נתמקד בזה.
ולכן זה מסדיר את, בעצם לפי חובת נצילות. עכשיו, הדבר הזה יוצר איזושהי דיכוטומיה מאוד קשה בין מי שעומד בנצילות, לא עומד בנצילות, וזה יוצר חיכוכים, ולכן אנחנו ככה עוזבים את ההגדרה של נצילות בשביל מתקן קוגנרציה, אבל חשוב להכיר את ההיסטוריה כדי שרק לדעת שבהסדרות החדשות אנחנו לא דורשים תנאי סף של איזושהי נצילות כדי להיכנס או לצאת מהסדרות, שזה שינוי גדול ולכן חשוב להכיר אותו. אוקיי, אז זה בגדול, שני הדברים האלה תקפים גם למתקנים קטנים וגם למתקנים גדולים. עכשיו אנחנו נעבור לשלושה הסדרות או מסמכים שמסדירים את עולם החלוקה הספציפית. אז הדבר הראשון זה ההסדרה של מתקני ייצור ברשת החלוקה, שאם אני חוזר אחורה בעצם למטרות של הרגולציה, אז הרבה מנה מוסדרת פה. היא מסדירה את כל מה שקורה מהרגע שהמתקן כבר מחובר, איך הוא פועל ומה הוא מרוויח. אז אנחנו תכף נדבר יותר על העקרונות של ההסדרה, אבל זה ריבוע אחד שחשוב להכיר. הדבר השני שפורסם במקביל להסדרה, זה בעצם הליך חיבור של מתקנים באופן כללי, לא רק מתקני גז טבעי, לרשת החלוקה. היא בעצם מסדירה איך נרשמים, איזה מסמכים צריכים להביא למחלק כאשר מגיעים אליו לאישור. שוב, עולם שלם, יש לכם לינק פה לאמת מידה, אז אפשר להתחבר לזה. כמובן זה יורה הרבה שאלות, אבל זה הבסיס נקרא לזה. הדבר החמישי, שזה בעצם יותר עונה על השאלה של למה אנחנו בעצם מסדירים מתקני ייצור ברשת החלוקה, בעצם למה אנחנו רוצים אותם. אז השורה התחתונה היא שיש מדיניות של השר שקובעת עידוד של מתקני ייצור ברשת חלוקת החשמל בהיקף של 300 מגוואט. עכשיו, המדיניות הזאת, לא יודע אם אתם, זאת אומרת, מי מחובר לרזי החוק, אבל כל פעם שהשר קובע מדיניות, הוא צריך להתייעץ עם רשות החשמל בשביל לקבוע את המדיניות במשק החשמל. הסיבה שאנחנו מסדירים את מתקני הגז הטבעי נובעת מהתועלת שזוהתה גם על ידינו בהמלצה וגם על ידי השר בקביעה של מתקני ייצור ברשת החלוקה. זה בעצם עונה על למה חשוב לנו להסדיר את הנושא הזה. עכשיו, המסמך האחרון נוגע, זה מה שאמרתי מקודם, זה נוגע למתקני ייצור במתח עליון או משולבים בצרכן מתח עליון. וזה נועד להסדיר מתקנים בצרכן חצר, בין אם קוגנרציה ובין אם לא קוגנרציה, כי אמרנו שאין דרישת נצילות יותר. מעתה והלאה, זה כרגע נמצא בשימוע, אנחנו מקווים לסגור את זה בהחלטה בקרוב. אז בואו נמשיך ככה, ננסה לקשור בין המטרות שלנו בהסדרה הכלכלית לבין מה קבענו, בעצם למה אנחנו רוצים להשיג ולמה קבענו את מה שקבענו. אז ככה, מבחינת המטרה של ההסדרה, אז קודם כל זה לעמוד בחקיקה. אם החקיקה קובעת שלא נדרש רישיון לבצע פעילות של חלוקה בתוך החצר, אז המטרה שלנו היא כמובן לאפשר את זה ולא לסתור את זה. אז זה דבר ראשון, זה אבן יסוד מאוד חשובה. דבר שני, אנחנו שואפים וצריכים לעמוד במדיניות השר. זאת אומרת שאנחנו מאוד מקווים שההסדרה שאנחנו מציגים פה היום ושאתם מתעניינים בה, באמת תביא להטמעה של 300 מגוואט. אז יש לנו עוד מטרה שזה ההטמעה עצמה. עכשיו, על שני הדברים האלה אנחנו צריכים להוסיף שינויים שנעשים במשק החשמל באופן כללי, שזה מעבר לשוק אנרגיה. זאת אומרת, אם אתם ראיתם את ההסדרה שפרסמנו לאלון תבור, אנחנו בעצם אומרים שהחשמל נמכר לשוק ב-S&P, היה זה כנס של הרשות ושל מנהל המערכת לא מזמן. זה גם עולם חדש, יש בו הרבה שאלות, רחוק מלהיות פטור, אבל לשם אנחנו צועדים. כמובן, מי שמכיר את השווקים יודע שאנחנו לא המצאנו את הדבר הזה, זה מה שנהוג בכל השווקים, אז אנחנו עושים צעד קדימה בעניין הזה. אז חשוב לנו מאוד לראות שההסדרה שלנו היא משתלבת עם ההסדרות הרוחביות במשק החשמל, עם הפעילות בשוק האנרגיה. והדבר האחרון זה לתת תמריצים שעולמים את היתרונות הכלכליים שאנחנו מזהים מההסדרות האלה. אם אנחנו בעצם אמרנו שגם השר וגם אנחנו ראינו את התועלות של מתקני ייצור ברשת החלוקה, מה שזהינו שם זה את עצם קיומם של המתקנים ואולי פעילותם בשעות פיק. זאת אומרת, אם המתקנים, התועלות הגדולות שלהם זה חיסכון ברשת או גיבוי למשק החשמל, וזה לא כל כך קשור לשאלה כמה הם מייצרים, ויכול מאוד להיות שבשעות מסוימות יותר יקר לייצר מהמתקנים האלה, ואנחנו לא רוצים להכריח את המתקן לייצר, כשבעצם התועלות שאנחנו מזהים הם רק בזה שהוא קיים.
ולכן אנחנו לא, בהסדרות שתכף נרד לפרטים שלהם, אנחנו לא דוחפים את, את היצרן לייצר, אלא רק שהוא יהיה קיים ברשת החלוקה, ואנחנו חושבים שיתר התמריצים בשוק האנרגיה יעודדו אותו לייצר בשעות שזה נדרש. אז בואו נעבור שנייה לעיקרי ההסדרה. דבר ראשון, אנחנו קובעים תשלום בגין אספק מותקן, שהוא בעצם אומר, כמו שאמרתי מקודם, אם אתה קיים, יש תנאי של ייצור של 15% מקדם, שזה תנאי שהוא נמוך, זה רק לוודא שהמתקן באמת קיים, שזה לא סתם יש שם בברזלים, שהוא באמת יודע להפיק חשמל. אז מקבלים תשלום קבוע לכל קוט מותקן. התשלום הולך ופוחת ככל שגודל המתקן גדול יותר, וזה מתוך תפיסה שבעצם מתקנים קטנים יש להם גם יעילות גדולה יותר, וגם, סליחה, מתקנים קטנים יש להם יעילות פחותה, ככה שצריכים לדאוג כן, לתמרץ את כניסתם, וזה קצת נובע גם לפעילות בשוק האנרגיה, שזה יתאים את, את הגודל לצריכה של צרכן החצר, זאת אומרת של ליצור מתקנים שהם בייסלוד. איזה עסקאות מותר לבצע ואיזה אסור? בגדול, מותר למכור חשמל לשני גופים בלבד, נקרא לזה, או לצרכן החצר, שזה הצרכן שממוקם מתקן שממוקם בחצרו של הצרכן, ועל זה תכף נרחיב בסוף, כי פה באמת יש פינות של רגולציה שאנחנו עדיין צריכים לסגור. ולמנהל המערכת. מה שיוצא מזה שעסקאות בילטרליות, אם אני נמצא במקום מסוים, אסור לי למכור למישהו אחר, זה בעצם, אתה לא יכול להיות מספק של, של, של צרכנים, וזה משהו שחסמנו בהסדרה הזאת, וגם זה עולם את השינוי חקיקה שנעשו. התשלום עבור האנרגיה שנמכרת לרשת הוא לפי המחיר שוק, שזה בעצם S&P, אני לא אכנס פה לפרטים של שוק האנרגיה, יש S&P יום מראש, S&P זמן אמת, אבל על פניו אנחנו בעצם משלמים את הערך של הקוט השולי. כמו שאמרתי, יש הרבה לסגור שם, אבל זה התפיסה. מבחינת דיווחים, אנחנו כן רואים ביצרנים האלה, ובטח, זאת אומרת, ה-300, אם הדברים ילכו כמו שצריך, וה-300 מגוואט האלה הם יהיו צעד ראשון, אז אנחנו יכולים לראות אולי הרבה מאוד מתקנים כאלה, ולכן אנחנו רואים אותם כשחקנים פעילים במשק החשמל, וככאלה אנחנו דורשים דיווחים יומיים של צריכת החצר של הצרכן ואת הכמות המיוצרת על ידי היצרן. זה, צריכים לקחת את זה בחשבון, זה משהו שצריכים להעביר באופן יומיומי למנהל המערכת. את ערוצי הדיווח לא סגרנו כרגע, זה מול מנהל המערכת, ואם נראה צורך אז אנחנו גם באמת נגדיר אותם, אבל כרגע ערוצי הדיווח אנחנו משאירים למנהל המערכת, אז את זה חשוב להכיר. אז בוא נדבר קצת, דיברנו עכשיו מה קורה מהרגע שאתה מחובר, מה קורה עד לרגע שאתה מתחבר, בעצם מה הם התהליכים שצריכים לעבור. אז קודם כל, הדבר הראשון שצריך לעשות זה להירשם למכסה. מתי בעצם מתחיל הזמן אפס הזה? הרגולציה כרגע נכתבה, והיא צריכה לעבור את אישור של הרשומות של משרד המשפטים, וזה הליך של, אנחנו מקווים, חודשים ספורים, ואז בעצם חברת חשמל תפתח את אתר שלה לרישום, נרשמנו למכסה ועוברים להגיש בקשה במשרדי המחלק, שוב חברת החשמל. מגישים את הבקשה, באמת המידה בעצם ב-4, שם כתוב בדיוק איזה מסמכים צריכים להביא, אז אני לא אכנס לזה, ומקבלים תשובת מחלק שהיא אמורה להיות חיובית, זאת אומרת שהוא אומר אפשר להתחבר ואפשר לצאת לדרך. אז אתם מגיעים לרשות, להפקיד ערבות במשרדי הרשות. אתם מוכיחים, הערבות היא בגובה של 50 ש"ח לקילוואט מותקן, ובעצם מודיעים חזרה למחלק שהפקדתם את הערבות במשרדי הרשות וממשיכים בתהליך. אחר כך יש תיאום טכני לחיבור ותשלום בגין החיבור. ביצוע של בדיקות קבלה ואישור עמידה בתנאי הפעלה מסחרית, שזה בעצם אמור להיות הפעלה מסחרית, אנחנו רק פה לא רוצים להתחיל לחלט ערבות על זה שחברת חשמל לא יכולה להתחיל לעבוד, אז לכן אתם מקבלים אישור עמידה בתנאי הפעלה מסחרית, זה בעצם אמור להיות הפעלה מסחרית, כדי שלא נחלט ערבות על משהו שבעצם לא בשליטתכם פה. הזמן שנדרש מתשובת מחלק חיובית ועד אישור עמידה בתנאי הפעלה מסחרית הוא 4 שנים.
כן, בדיוק, להקים. חברת חשמל אמרת, תקים, אז אתה אומר, יש לך 4 שנים. למה נתנו 4 שנים? אנחנו, אם משווים את זה להסדרות אחרות, זה זמן מאוד מאוד ארוך. הסיבה היא בגלל שאנחנו מבינים שרשת חלוקת הגז נמצאת בעצמה בפיתוח. זאת אומרת שאתם יכולים לחתום גם באזורים מרוחקים יותר, ושיהיה לכם זמן להקים את, להקים את המתקן. עברו 4 שנים ולא קמה המערכת, או לא קיבלתם אישור עמידה בתנאי הפעלה מסחרית, מתחיל חילוט של הערבות באופן לינארי, עד שעוברים 5 שנים. עברו 5 שנים מרגע האישור, המקום בעצם עובד, וההסדרה פגה, נקרא לזה. זאת אומרת, לא זכאים להיכנס להסדרה, חושבים שזה באמת לא תנאי מאוד אוכף, ובכוונה עשינו אותו ככזה. אוקיי, אז בעצם זה נראה שלם, אבל מי שפה ככה כבר התחיל לעבוד, אז יש לנו עדיין דברים להסדיר. קודם כל, אמרתי שאפשר להעביר חשמל לצרכן חצר. מי הוא צרכן חצר? אז גם כאן 90% מהעבודה נעשתה, אבל יש עדיין עבודה לעשות. צרכן חצר, בעצם אנחנו קבענו שזה מי שהיצרן רשאי להעביר אליו חשמל ישירות, על פי החוק או על פי כל דין, אבל בעצם מי שקובע את זה, זה החוק. מי הוא אותו צרכן? זה מי שנמצא בחטיבת הקרקע של, שהיצרן נמצא בתוכה, או אם היצרן מחובר עם קו קיטור, קו טרמי, לצרכן. למה עדיין זה לא שלם? כי הגדרה של חטיבת קרקע בחוק משק החשמל בעצם קובעת שהרשות צריכה לקבוע אמות מידה לעניין הזה. אז הרשות עכשיו עומלת על אמות מידה לעניין, ובכל זאת אנחנו הוצאנו את ההסדרה הזאת לדרך, למרות שהיא לא 100% שלמה בעניין הזה, בגלל שזה כן פותר הרבה מאוד מהמקרים. זאת אומרת שאם אתה נמצא באותה חטיבת קרקע בבעלות מסוימת, אתה יודע שאתה יכול להוליך. יש מקרים שאתה שואל, רגע, האם אמות המידה של הרשות יסתרו את זה או לא, ואנחנו באמת מחויבים לתת פה תשובה, אנחנו עובדים על זה. ועוד שאלה שהיא לא פתורה, בעצם אמרנו שמותר לך לחלק חשמל בתוך חטיבת קרקע. מה קורה אם בתוך חטיבת הקרקע כבר נמצא מחלק? אני אתן דוגמה, אם יש בית חולים שחברת חשמל כבר נכנסה לתוכו ומחלקת בתוך המבנים שלו, מה עושים? האם אפשר להשתמש בתשתית של חברת חשמל? איזה הסדר כלכלי צריכים לעשות את זה? גם פה הרשות נדרשת לתת אמות מידה, אנחנו ניתן אותם קווים שבהקדם. וכמו שאמרתי מקודם, אנחנו צריכים, כדי שהעולם יהיה שלם, שנקרא לזה של קוגנרציה, אנחנו צריכים להסדיר את מתקנים ברשת ההולכה לכדי החלטה. אני מקווה שנתתי פה איזושהי תמונה למי שככה נכנס לזה, בטח מי שכבר בתוך הדברים האלה מכיר את הדברים. אז אם יש לכם איזשהם שאלות, אני אשמח לקבל, לא בטוח שנוכל לענות, כי כמו שאנחנו אומרים, רוצים לענות באופן רוחבי, אבל אני אשמח לשמוע.